בוקר טוב, 10:10, בית המדרש הקהילתי כפר סבא. שלום לכולם. אנחנו עומדים לקרוא בשבת הקרובה בבתי הכנסת את פרשת פרה, את ההפטרה המיוחדת של פרשת פרה. ואני רוצה רגע להתבונן על העיניים של פרשת פרה, להתבונן על פרשת פרה מהעיניים של מה שעובר עלינו עכשיו. בעצם מה אומרת פרשת פרה? מה זה הדבר הזה? למה אנחנו קוראים את זה עכשיו, מיד אחרי פורים, לפני פסח? אנחנו מבינים שלפני שאוכלים מקורבן פסח, צריך להיות טהורים מטומאת מת. עכשיו רק שאלה קטנה, למה? מה הבעיה שבן אדם שהוא טמא מת יאכל בקורבן פסח? הרי אדם לא אשם שמישהו נפטר, ואדרבה הוא טיפל בו, דאג לקבורתו, להביא אותו לקבורה, דאג לצורכי המת, עושה מצווה אדירה, מת מצווה, כן, הכל נדחים מפניו, זה הדבר הכי גדול שיש. עשה אדם דבר כל כך גדול, ועכשיו הוא לא יכול לאכול בקורבן פסח, להיות שותף לליל הסדר הישראלי, החשוב והגדול. למה? איך זה מפריע? אני אומר דברים מדעתי, בסדר? נניח שיש במקורות עוד דברים רבים רבים. אני חושב שהצורה הפשוטה היא שאחד הדברים שהם הכי משעבדים אותנו בעולם, הם הכי מייצרים את הייאוש, הדכדוך, הספק, השבר, אחד הדברים הכי גדולים, זה המוות. המוות בעצם מטיל צל כבד מאוד גדול על החיים שלנו, כי הוא כל הזמן צועק להם שהם זמניים, שאין לנו שליטה, שאנחנו לא יודעים מתי זה יקרה, שאנחנו לא יודעים איך זה יקרה. אנחנו בעיקר לא יודעים לפצח, לפענח את סוד הדבר הזה. מה זה אומר מוות? מה זה אומר? אנשים שנפטר להם אדם קרוב שהם הם לא יודעים להקל את הסיטואציה הזאת. מה זאת אומרת שהוא היה ואיננו? ואז אנחנו באים מההבנה היהודית שהוא לא באמת איננו. הוא איננו במושגים של גוף, אבל הוא ישנו במושגים של נשמה. וגם זה לא מובן לנו, כי זה דברים שהם מעבר לגבולות החיים, ובעיקר זה מייצר איזה שבר מאוד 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 גדול. הביטוי הכי חזק של צער בעולם זה צער על מוות, כי זה צער על איזה שבר שאי אפשר לרפא אותו. הוא באמת הכאוס הכי גדול, הקושי הכי גדול. לעומת זאת, קורבן פסח הוא הוודאות, הוא הגאולה, הוא היכולת להסתכל על המציאות בעיניים מאמינות, בעיניים בוטחות, מתוך המקום הזה. יש פער עצום, וכן, זה דיסוננס בלתי נתפס בין האמונה והביטחון והוודאות והיציאה לחירות והמקום השלם הזה, לבין המקום השבור של חשיפה למוות, לכיליון, לשבר, פער שהוא קשה להחזיק אותו, משהו שהוא באמת הוא בלתי נתפס. ולכן התורה לא העמידה אנשים בסיטואציה שהם לא יכולים לה. אם אדם נחשף זה אתה למוות כל כך מקרוב, הוא לא יכול להיות שם בליל הסדר, הוא יצטרך לחכות לפסח שני, צריך לחכות עוד קצת, לשלב הבא, לסיטואציה הבאה, להזדמנות הבאה, כי באמת הפער הוא מאוד מאוד, מאוד קשה, מאוד גדול. בכלל המיקום של פרשת פרה בין פורים לפסח הוא בדיוק המקום הזה. בפורים חווינו, אני מדבר על היהודים שם בחי, בסיטואציה המקורית, חוו שבר נוראי, אפשרות להשמיד את כל עם ישראל, לא סתם אפשרות, נחתם בטבעת המלך, נכתב, נשלח, נשלחו אגרות, ארצים יצאו דחופים, הכל כבר היה מוכן, הכל היה מוכן להשמדה של עם. להיות במקום כל כך שבור, כל כך מורכב, של הסתר פנים, אין הופעה אלוקית, אין ניסים, הכל מאוד מאוד שבור, ומהמקום הזה,
להצליח להגיע לפסח, אתה צריך לעבור איזשהו תהליך בדרך. והתהליך הוא ההתארות מתאומת המת. זה בעצם התהליך שעוברים כל האנשים שהיו תמאים למתים ויכולים להתאר לפני פסח, לפני ליל הסדר, אז הם עוברים איזשהו תהליך כזה של טהרה מתאומת המוות. איזה יכולת שלא לתת לחוויית המוות לספר את הסיפור כולו. איך בדיוק עובדת הטהרה הזאת? אנחנו לא באמת יודעים, זה סוד שאפילו משה רבנו לא ידע את כולו. אנחנו יכולים לראות בצורה ציורית שלוקחים אפר, אפר הוא הדבר הכי שבור, הכי עבוד, הכי מפורד בעולם, אין אפר בלשון רבים, אפר זה שם קיבוצי יחיד, יכולים את הדבר הכי מפורד, אנחנו יודעים שאפר אין לו גיבול, אי אפשר לאחד אותו, יכולים שהיהודים בפורים שמו על עצמם שק ואפר, מרדכי שם שק ואפר וכל היהודים, כל מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, אבל גדול ליהודים וצום ובכי ומספד, שק ואפר, יוצא לרבים אפר כביטוי לשבר מוחלט, למשהו שהכל מתפרק בו. לוקחים את האפר של הפרה האדומה, ומכניסים אותו לתוך המים. מים זה ההפך מאפר. מים, אין מים ביחיד. מים זה שם קיבוצי רבים. תמיד מים זאת הרמוניה, תמיד מים זאת, זה אחדות, תמיד מים זה אמון מחודש בחיים. לכן כל התמאים נכנסים לתוך מים, תוך מקווה מים חיים, מקום של תקווה מחודשת, שאפשר להחזיר אל ההרמוניה את הדיסהרמוניה, את האפר. אני רוצה לומר שבעיניי, ממש עכשיו, אנחנו מתחילים להתכונן לפסח. אני חושב, הרבה אנשים יעשו הכנות מכל מיני סוגים. הרבה אנשים ינקו את הבית, הרבה אנשים יבדקו חמץ, הרבה אנשים יקנו כלים חדשים לכבוד החג, בגדים חדשים לכבוד החג, שמלה חדשה, הכל טוב, והכל צריך להיות כך. אני לא יודע איך עושים את זה, אבל אני מרגיש שאנחנו כעם, וכל אחד באופן אישי, נחשפנו כל כך הרבה עכשיו למוות. נחשפנו למוות בלי סוף. שמחת תורה האחרון שהתהפך עלינו לצערה של תורה, שמחת תורה האחרון, ממש אתם זוכרים את המספרים שעלו של ה-200 ו-300 ו-400 ועולים ועולים, הגענו למעלה מאלף חשיפה של אנשים שהיו שם, שהיו שם, שנפגעו שם, שבאו להציל שם, שלחמו שם, לכל כך הרבה מראות של מוות, של זוועה, חשיפה תקשורתית של אנשים, לסרטוני זוועה ואימה, להרוגים, לנרצחים, לאנשים שעברו התעללות, לעוד ועוד שאני לא רוצה להכניס עוד יותר ועוד יותר צער. אני מרגיש שכולנו כעם לפני הפסח הזה צריכים לעבור איזה מסע של אמון מחודש בחיים, של אחרי שפגשנו את המוות בצורתו הכל כך תקיפה, הכל כך אכזרית, מאיימת, יש באופן טבעי איזה אובדן מאוד מאוד גדול של האמון בחיים, של שמחת החיים, של האמון בכוחות החיים, של האמון הנפשי בלרפא את החיים, לרפא את השבר, לרפא את העם הזה. ואני חושב שאחד התהליכים שאנחנו צריכים לעבור, הוא התהליך הזה שאנחנו נקרא אותו בשבת בבית הכנסת, תהליך ההתארות מתאומת המוות. בניית אמון מחודש בטוב, אמון מחודש בחיים, ידיעה ברורה שעל אף כל הקולות שאנחנו שנשמעים מחוץ לארץ, על אף כל מיני אנשים שספקנים ומפקפקים גם מבפנים, הטוב בעולם חזק מהרע, והטוב ינצח. והחיים חזקים מהמוות, והחיים ינצחו, לא מתוך התעלמות ממי שאיננו, אלא על ידי שמי שאיננו ילווה אותנו בתוך החיים האלה, לחיות בהשראתם, מכוחם. אני חושב שכל אחד ברמה אישית צריך לחשוב איך הוא עושה את תהליך ההתארות מהמוות
חוויית המוות האישית שלו, המשפחתית שלו. אולי עוד נמשיך לדבר על זה. שלום לכולם.